טסים לחול, יוצאים לחופשה. ומה איתם? סירו דאגה מלבכם, אנו נדאג לכלב או לחתול שלכם. אגודת צער בעלי חיים בישראל בתל אביב מציע פנסיון מלא לחיות המחמד שלכם. הפנסיון שלנו נמצא בבית האגודה שברחוב הרצל 159 בתל אביב, כך שחברכם ההולך על ארבע ייהנה מכלל השירותים המוצעים במקום. מרפאה וטרינרית זמינה, עם צוות רופאים מקצועי ומסור. מתחם מרווח עם מתקנים, בו הכלבים יוצאים לשחק ולטייל על בסיס יומי עם הצוות המטפל. וכמובן, טיפול מסור של צוות רחב, מנוסה ואוהב, שיעניק לחברכם את כל מה שהוא צריך כדי לא להרגיש לבד בזמן שאתם בחופשה. הפנסיון של צער בעלי חיים הוא המקום הנכון בשביל הכלב או החתול שלכם. אנחנו כאן בשבילם. כל ההכנסות קודש לפעילותה ההומנית של האגודה למען בעלי החיים הנטושים. תודה.